פילאטיס בשבילי זה מסע של גילוי ואיסוף של המון חומרים ואנשים בדרך, בחיים. בשבילי פילאטיס זה להגמיש את הנפש ואת הגוף ביחד. זה אימון לאנשים חושבים. זו שפה שבעצם נועדה להביא את החיבור בין הגוף לנפש. פילאטיס זה מין מקום שבו אני מרגיש שאני מקדיש 2 בשבוע בעד הגוף ולא נגדו. זאת שיטה שכל מטרתה זה לעשות טוב לגוף, לעשות טוב לנפש. אני כל הזמן מתפתחת, כל הזמן מגלה עוד תרגילים, המדריכות מלמדות איתי עוד תרגילים. קודם כל, השם מצא חן בעיניי מראש, שזה גוף בנפש, ובגלל השיטה שאני מלמדת דרך הגוף, להכיר את הכל, אז חשבתי שזה יהיה נהדר להכיר את הנפש שלי דרך הגוף. יש לזה תוצאות מוחשיות לגמרי. לאדם מסוגי שהעבודה הכי קשה שלו זה לקום ולהתיישב על כיסא, אגב, הוא כמובן קורבן נוראי של חיים מסוג כזה. ואגב, פתאום מודיע שהוא קיבל את הכבוד הראוי. מרגישים את ההבדל בגוף, וזה הפך להיות חלק של החיים שלנו. בעצם הפילאטיס עזר לי להתנהל נכון כשאני מתעוררת בבוקר, כשאני יורדת במדרגות, כשאני מחזיקה את הבת שלי, כשאני מרימה אותה. הגעתי לסטודיו גוף בנפש כשהייתי באמצע ההיריון, עם כאבי גב מאוד מאוד קשים, היה לי הריון מאוד קשה. והסטודיו פשוט עזר לי להתמודד עם ההיריון. הייתה לי פריצת דיסק ויכולתי לחזור בעזרת הפילאטיס לתפקוד מלא. אחר כך כשחליתי בסרטן, וגם מיד לאחר מכן חזרתי לפעילות. היו לי הרבה מקרים שמספיק מילה אחת או איזשהו דימוי שפתאום, או מגע באיבר מסוים שגרם למתאמן פתאום להזיל דמעה או להצטמרר. ואז ניגשה עליי המדריכה, ובעדינות נגעה לי בכף הרגל, והסיטה את הזווית שלו ימינה, ואמרה לי, עכשיו כשהרגליים בזוויות האלה, שוב פסק ועשה את החיוך, ועשיתי, ופתאום הרגשתי שאני מרגיש את השרירים פה למעלה, למטה, וזו הייתה בשבילי התגלות, ועשיתי עוד פעם, ואמרתי לעצמי, רגע, וואו. לשיטת העבודה שאנחנו עובדים בה בגוף בנפש קוראים שיטת הבלוק. השיטה הזאת פותחה על ידי מאסטר פילאטיס בינלאומי ששמו רייל איזקוביץ'. בשיטה הזאת הלקוחה או הלקוח מקבלים שיעור פרטני שנבנה במיוחד בשבילם במחיר של שיעור קבוצתי. כשלמעשה אנחנו בשיעור אחד של קבוצה מאוד קטנה של 5 אנשים, כל מתאמן יש לו תוכנית אישית משלו. וספציפית בסטודיו גוף ונפש יש מקצועיות מעל ומעבר. כל דבר שאני עושה נרשם. והמדריכה שאני פוגשת כל פעם יודעת גם להתאים את התרגילים שלי, אבל היא גם מכירה אותי באופן אישי. יש פה מורות מעולות אחת שממש חינכו אותי כמו אפרוח, והם אלו בעצם שהפכו אותי להיות מורה טובה למה שאני היום. גוף בנפש הוא כמו בית בשבילי, ואני ממש, אני מאוד אוהבת לעבוד כאן, אני מאוד אוהבת את המפגש עם האנשים שיש כאן. ואנחנו משפחה קטנה, אני בפירוש לא מתייחסת לזה כאל רשת, אלא כמשפחה קטנה שיש בה 3 סניפים, ונותנת את אותו שירות מעולה ללקוחות, בין אם זה בירושלים, בין אם זה בתל אביב ובין אם זה במודיעין. מתייחסים אליי. ואני חושב שלכל אדם חשוב שהוא ידע שאת כולך בי, נתונה בי. זו הייתה הרגשה שלי.